אורין, אורין יוד 2, קשיב בבקשה לחדר המנהל. חינוך הטכנולוגי מקצועי פותח לתלמידיו דלת לתפקידים מרתקים בתעשייה ובהייטק בישראל. בוגרי החינוך הטכנולוגי המקצועי מגיעים אלינו עם המון ידע, עם המון ניסיון, ולמעשה באים מוכנים אל תעשיית ההייטק, אל התעשייה בכלל. אנחנו המנהלים של היום מחכים לכם. החינוך הטכנולוגי מקצועי במשרד החינוך, גם בגרות וגם מקצוע. העתיד מחכה לכם.